השברולט טראקס היה הכלי השני הכי נמכר בקטגוריית רכבי הפנאי הקטנים ב-2015. סיבה טובה לקחת את גרסת ה-1.4 טורבו ולצאת אל השבילים למבחן דרכים. הנושאים של הטראקס מתחיל כבר להראות את גילו. לאו דווקא בעיצוב, הוא דווקא בסדר, למרות שאנחנו לא מתים על לוח המכוונים הדיגיטלי הזה, אבל הפלסטיקה שחורה מדי, כהה מדי, פשוטה מדי למראה. לא נותנת תחושה נעימה של לייפסטייל, כמו שאתה מצפה, ברכב פנאי שכזה. מה שכן, אין לנו תלונות לגבי חללי האחסון. יש לא פחות מ10 בסביבת הנהג, תספרו איתי. 1, 2, 3 סגורים, ועוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 פתוחים. מספיק לכל הטלפונים שבעולם. שברולט טראקס איתנו כבר 3.5 שנים, ועדיין הוא אחד מכלי הפנאי הקטנים עם העיצוב הכי מצ'ואיסטי וגברי בסביבה. גם מבפנים הוא מרגיש גדול, עם תנוחת נהיגה שלטת, מין ג'יפ קשוח כזה. אבל האמת היא שככל שמצטרפים מתחרים מודרניים, אותן נקודות שהפריעו לנו קצת לפני 3 שנים, היום כבר מפריעות יותר. תא הנושאים הפשוט למראה עם הפלסטיקה הגסה, הרעשים, גם רעשי כביש, גם רעשי מנוע בזמן נסיעה, ונוחות הנסיעה הלא טובה, כל אלה הופכים לבעיה יותר ויותר גדולה. העניין הוא שבמחיר הנכון, וכמעט תמיד יש איזשהו מבצע על הטראקס, הוא עדיין יכול להיות קנייה לא רעה בכלל. ואם אתם מחפשים רכב פנאי קטן, כדאי לכם לשקול גם את הסניונג טיבולי, אופל מוקה ואת ההונדה HRV. ובכל מקרה, אם אהבתם את המבחן, תנו לנו לייק.